more than we expected. You arranged it very nicely and he spent really so much time with us. We didn't expect to being able to ask so many questions, and he gave great answers to all the questions. And we want to thank him personally and your club for making this possible. We really will remember this for a long time. And of course, we're very excited, very happy. Thanks. Thank you very much. Thank you. We already bought tickets. Of course, we'll be supporting our local team, but we hope that Yossi will score there. And okay, the draw will be enough too. תמיד כיף לדעת שיש, אתה יודע, בכל מיני מקומות אוהדים, אבל אתה יודע שברגע ששחקתי בקבוצות האלה, אני יודע כמה אהבה יש לקבוצות האנגליות במקומות האלה. הייתי בכל מיני מקומות, במזרח, ותמיד הרגשנו את האהבה הזאת. עד הביאו לי כמה מתנות יפות ומעניינות, פסלון חמוד כזה, ובאמת זו הייתה חוויה גם בשבילי, היה כיף לפגוש את האנשים האלה, אנשים ראית נחמדים ותורבתיים, והיה ממש חוויה. אני מקווה שאתה יודע, מחר בשבילנו, שנסיים כמובן עם תוצאה טובה. הם הזכירו לי על מפגש קודם עם 4-4 עם ארשבין. התיקו חוץ 4-4 זה גם תוצאה לא רעה בשבילנו, למרות שכמובן, אתה יודע, רוצים לנצח, אבל מקווה שיהיה משחק טוב, ננצח, וחשוב שנעבור שלב.